הגאון החידה כתב בספרו ברכי יוסף, כתב שם בהלכות השייכות, מה יהיה? בהלכות השייכות הימים הללו. די, עזור, עזור, אני אסתדר. כותב הגאון החידה בברכי יוסף סימן תקפ"א, כותב שאפילו תלמידי החכמים בימים האלה שקרובים לראש השנה, וכל שכן בעשרת ימי תשובה, ימעיטו קצת בלימוד שלהם וילמדו יותר תורה בגרסה. והביא משם הרב טור ברקת, זה היה חכם קדמון שהיה גאון גדול בתורה, כתב שכך דרך החכמים היה, שבימים הללו היו יושבים ולומדים ואפילו לומדים בגרסה ותחנונים. מה זה גרסה? זאת אומרת, קוראים תהילים, קוראים זוהר, קוראים... זה נקרא גרסה. לא גריסה, יש כאלה טיפשים, כותבים גריסה. גרסה, כוונה, היו קוראים. קוראים תהילים, קוראים זה. כי בכל השנה, מי שיש בידו ללמוד גמרא או הלכה, ביטול תורה, כך כתב הרב, עליו השלום, עטרת ראשנו, הרב רבי אליעזר פאפו בפלא יועץ. אבל בימים האלה אנחנו זקוקים יותר לתחנונים ולרחמים מרובים בשמיים, כיוון שבימים האלה הכף, מאזניים עובדת ואפשר להכריע את העולם לכף זכות. לכן צריך זהירות גדולה בימים האלה והשתדלות גדולה. אותה דברים כתב גם רבנו חיים פלאצ'י בספרו רוח חיים. יש לו רוח חיים לפי השולחן ערוך, אור החיים ואור הדעה. אז שם בתף קוף פא' תקפא כתב את הדברים שאמרנו. הרב כנסת הגדולה גם כן העריך מאוד וכתב שהתלמידי החכמים שהוא ראה שאפילו ביום כיפור היו יושבים, יש להם ספר עיון, ובשעה שהקהל אומר סליחות, היו יושבים ולומדים הלכות, לומדים זה, אומר לא יפה הם עושים, כתב לשון עדינה, מתכוון שזה לא טוב, אסור לעשות כך, ולמה? הירוע בא לבתים מהארץ, רואים שהחכם יושב לומד תורה, ולא קורא איתם יחד, אז הם התחילו לדבר, וככה, לא יהיה זה. ועוד, החכם עצמו לא צריך גם הוא רחמים. כולנו אנחנו, הספרים שלנו פתוחים. וכולנו דנים אותנו בשמיים. לכן צריך להשתדל לעשות האדם מה שיכול כדי להפוך את העולם לכף זכות. כפי שנראה בהמשך, שכן אשרי מי שהופך את העולם כולו לכף זכות. כתוב בגמרא, לעולם יראה אדם עצמו והעולם כולו מחצה עוונות, מחצה זכויות. עשה מצווה אחת, אשריו שהכריע את עצמו ואת העולם כולו לכף זכות. עשה עבירה אחת, אוי לו, שהכריע את עצמו ואת העולם כולו לכף חובה. אלא שיש לנו את הלבוש. הלבוש בסימן א' באור החיים, שם בהנהגת האדם בבוקר, אז בהנהגה של שחרית, איזה מוסר נורא כותב שם הלבוש, כדאי מאוד ללמוד אותו, סימן א' שם. שם הוא נותן לאדם מוסר שהשם מחזיר לו את הנשמה בבוקר, ואיך יתגבר כארי, ואיך יקום, ואיך יודה לשם, וישמח שברוך השם נתן לו עיניים לראות, ואוזניים לשמוע, ולב להבין, וכוח לעמוד, ופה לדבר, אז יזדרז כמה שיכול בבוקר כדי ללכת לעבוד את בוראו. אחרי שכתב את כל הסדר שיעשה האדם בבוקר של ההכנה, כתב הלבוש, אני אקרא לכם את לשונו שם, כתב שנוהגים לומר תהילים לפני התפילה. כך נהגו. עדיין לא הגיע הזמן תפילה, אז היו קוראים תהילים,
והתהילים לפני התפילה, יש בעצם מעלה מיוחדת במינה שיקרא בה, ואני אקרא לכם את לשונו. הוא אמר, קריאת תהילים קודם התפילה, מכפר ומועיל כמו קורבן. אז זה שאנחנו היום בוכים שאין לנו בית המקדש, ואין לנו קורבן ולא כהן שיכפר בעדנו, אז יש לך, נתן לנו הקדוש ברוך הוא תהילים. ואז אני קורא בתהילים, ואז זה מעלתו גדולה כמו קורבן. כותב עוד, ועיקרו של קריאת התהילים בימים הללו, להבריח את המקטרגים, המקטרגים על התפילה. לכן הוא רוצה שיהיה לפני התפילה. קודם התפילה, לקראת תהילים. תראו, לכן ביום כיפור סידרו לנו איזה 12, 15 מזמורים לומר, שם בתוך, אחרי השבי מספרים כבוד אל, יש לנו שם עוד תוספות של יום כיפור. אמנם המקובלים לא היו אומרים את זה שם, היו אומרים את זה לפני למנצח, בשמיים מספרים, כמו שהזוהר רוצה שכל המזמורים האלה יש בהם סודות. מיד יסמיך אותם, מזמור שיר לשם שיר חדש, כי נפלאות עשה. אז חכמי בית אל לא היו אומרים בחגים את המזמור של החג שם. איפה היו אומרים אותו? או קודם ברוך שאמר, או אחרי השם מלך. קודם למנצח השמיים מספרים כבוד אל. אבל זה לא, כל אחד יעשה כפי מנהגו, עיקר שלא יעשו מחלוקת בית הכנסת. אדם בינו לבין עצמו יקרא את זה שם. אבל בציבור, לפעמים יש כאלה בשבילם, זה כאילו אתה חס ושלום חיללת השבת. לכן זה, אז אומר שקריאת התהילים לפני התפילה מבטלת ומזמרת את המקטרגים כולם, ובפרט אותם המקטרגים שנבראו מהאבונות שהאדם עשה. הם באים בעצמם לפני התפילה, הם רואים שהבן אדם בא להתפלל, הם באים לקטרג עליו. ואז שהוא קורא תהילים, אז מכניע אותם. והאמת שכך כתב רב חיים מוולוז'ין, עליו השלום, את ספרו נפש החיים, כתב, היה ראוי שנקרא את כל ספר התהילים כל יום, קודם התפילה. למה לא תקנו לנו? אומר, ראשי כנסת הגדולה, בחוכמתם המרובה, לקחו את המזמורים העיקריים שראויים להגיד אותם, כמו אשרי שבביתך, לי נפשי את השם, כל המזמורים האחרונים, ונחשב לאדם כאילו קרא ספר התהילים כולו בעצמו. אבל הנה חידמה, כותב, מי שיכול לומר ספר תהילים כולו קודם התפילה, זה חשוב. ומה יש בו? הוא, כמו שאמרנו, מבטל את המקטרגים, ולא עוד אלא מזמר עריצים. לכך נקראו זמירות. דוד המלך רמז לזה. כתב, זמירות היו לי חוקיך בבית מגוריי. מה זה זמירות? המזמרות, מה זה מזמרות? יש להם את המספריים המיוחדים שיש לאלה שקוצים את חוצתים את הקוצים. כל החוכים והקוצים שיש בשדה, אז יש להם מזמרות, חותכים אותם. היום משתמשים בזה הפורצים, לשבור את המנעולים ואת השרשיראות. אבל זה עיקרו בשביל לזמר עריצים והחוכים הסובבים את השושנה העליונה. אז זה אדרבה, סייעת כעת שצריך, בפרט בימים האלה ובראש השנה, לקרוא תהילים כדי לעמוד נגד המקטרגים. תראו, הם מקטרגים עלינו, תראו, הנה, עוד גל של מתים. כמה מתו החודש לבד? למעלה מ-400 איש נהרגו בקורונה, רבותיי. זה מספרים לא נסבלים. עברנו כבר אתמול בלילה, עברנו 6,950. היום זה כבר התחיל לעלות בעשרות. אוי ואבוי, תראו מה זה, זה מתים, כמה חולים, יש יותר מ-10,000 ליום. ואת הרוב לא אומרים אפילו, לא אומרים אותם, לא סופרים אותם. יש כאלה שחולים בבית ולא סופרים אותם. אז יש מגפות ויש צרות, תראה מה שהיה לנו אסון במירון, וכל הצרות והאיסורים האלה, צריך להתפלל, צריך הרבה
מראה שהכף מוזניים צריך מישהו שיעמוד כנגדם. ממשיך הלבוש וכותב. אומר ותזכור מה שהגמרא במסכת ברכות דף ו' כותבת. אומרת שם הגמרא אין לך בית רובע שאין שם 9 קבים של מקטרגים. אז בואו נראה מה זה בית רובע. בית רובע זה מידה של נפח. כמה זה הנפח של בית רובע? לפי מה שרש"י כותב שם בגמרא, זה רובע הקו, זה 300 מיליליטר. בואו נראה, נגיד, בקבוק רגיל של שתייה שאדם קונה, זה בית רובע, כמה זה תופס? כלום. בקבוק אחד של שתייה. המקום הזה מלא 9 קפים של מקטרגים. כמה זה 9 קפים? כמה זה? לפיה יש 3 שיטות, לשיטת הרמב״ם הכי מקילה. יש שיטת הרב חיים נאי ויש שיטת חזון איש. אני לא הולך לפי חזון איש, זה מפחיד. לפי שיטת הרמב״ם זה לפחות 1,200 גרם של מקטרגים יש רק ב-300 מיליליטר בכל האוויר. ואם אדם משיט ידו איפה שיהיה, יש מקטרגים סביבו. והגמרא בעצמה שם אומרת, אגב בעצמך, האדם מושיט את ידו, מכניס את היד שלו בעין של השד ומזיק. מיד השד הורג אותו. מי שומר עליך? הקדוש ברוך הוא. אומר, תראה כמה אני חייב להשם יתברך, כי מלאכה וצווה לך, ישמורך בכל דרכיך. מה הוא רוצה יוסף? אז אל תסתובב ברחובות. כן. טוב שאמרת. אז אומר, מכאן אין לך בית רובע שאין שם מקטרגים, אז ידע אדם, בפרט בימים האלה, הם באים. ובאים לקטרג על התפילות שלנו. מי יעמוד? לכן תקרא פרקי תהילים ותחסל אותם. ואז הם מקטרגים על ידי זה, הם באים, מנסים את התפילה לעלות לפני כן ולקטרג, על ידי שאנחנו קוראים את זה, את התהילים, מחריטים אותם. הוא אומר בפרט המשחיתים שנבראו על ידי אותו אדם שמתפלל בעצמו. וכל שכן הוא עצמו שליח ציבור, אוי ואבוי. אוי ואבוי, מליציך פש ובי. כמה בתי כנסת יש לנו היום, אוי שם מרחם. לוקחים חזן בשביל השם שלו, בשביל הקול שלו, בשביל היופי של התחנונים שלו וכדומה, והמעשים שלו לא טובים. מספיק, כתוב בהלכה שאשתו הולכת עם שיער מגולה, אפילו יש כיסוי, אבל לא מלא. שיער מגולה, אז כבר נאחזים בו, מקטרגים בתפילה שלו, ועושים שם נוראות. אז כמה אדם צריך להיזהר בימים נוראים, איפה הוא מתפלל? מי החזן שם? ומי מתפלל עובר לפני התיבה, ולא יוותר בשביל כבוד חמיו, כבוד אביו, כבוד אני יודע מה. אין כבוד, זה חיים ומוות. ניזהר, אם חס ושלום, יש שם חזן, לא יראה שמיים, או שחסר בו אחד מהמידות, אתה הולך ואני רואה ומחסיר. אני עוקב אחריך. התחלת ב-5 דקות, עכשיו עברת ל-25 דקות. דיר בלק, תחזור בתשובה. במקום לתקן, מה אתה עושה? מה זה הדבר? תחזור? מתי? שנה הבאה. מחר. כן. יש מחר לאחר זמן. תתחיל להקדים, לא לאחר. זאת אומרת, אם ככה, תראה כמה חמור. ממשיך הלבוש שם. אמנם המגן אברהם הביאו את הלבוש, גם הרם מחצית השקל. אבל ראית דבר מעניין. המגן אברהם הביא את הרב בית יעקב. מי זה הרב בית יעקב? היה שניים. בית יעקב קדמון היה בשנת תף נון וב. זה בערך 130 שנה אחרי רבנו ארי. והוא כתב שם בשו"ת בית יעקב, סימן קוף כף זין, כך אז, כתב בשם הארי ז"ל, שאין לומר קודם תפילה. הוא כותב, הוא חולק.
אלא אומר קודם תפילה. אלא תאמר אותה מחר תפילה, אבל מחילה. מה שרבנו ארי אמר לא להגיד קודם תפילה, מובא בפירוש בספר שער הכוונות, תפתח אותו בדף הראשון, שם רבי חיים ויטל מביא, שהוא היה רגיל לומר, כמו שנהגו אז הספרדים, היו נוהגים גם אשכנזים, היו אומרים לפני התפילה פרשת המן, וגם עשרת הדיברות. ואז החכמים ראו שקלקלו המינים, באו אפיקורסים, והתחילו להגיד שכאילו זה תורה והשאר לא תורה. כאילו העיקר התורה זה עשרת הדיברות. וזה אתה צריך לקיים, את השאר לא צריך לקיים. לכן אמרו להם תפסיקו עם זה, הפסיקו. כותב רבי חיים ויטל, ואני חיים הייתי נוהג לומר כל בוקר, בגלל שרבנו בחי כתב, סגולה לפרנסה, תאמר פרשת המן בכוונה כל יום, ואז תראה איך שישראל במדבר, הקדוש ברוך הוא פרנס אותם, מפה תבין שהפרנסה בידו יתברך, ואל תחפש מי שייתן לך פרנסה. וכן, עשרת הדיברות, שזה העניין, אבל בא רבנו ארי ואמר לו, תפסיק להגיד. הוא הפסיק. שמע בקול רבו. אז כך כתב, אבל לא כתב שלא לקרוא תהילים. כתב שלא לקרוא תהילים. לא, מהילה. רבנו ארי לא כתב כן. ועוד, נכון שרבנו ארי כתב שהתפילה היא פותחת את השערים של השמיים. זאת אומרת, אם יש לי איזה עניין לבקש עליו. תראו, המנהג הקדמון של כל הזקנים של פעם, אפילו עמי הארץ, היה להם דעת, היו יודעים איך להתנהג. אתם תשבו, אתם מסתירים לאלה שאחריכם, אתם מסתירים להם, חבל. ואהבת לרעך כמוך. אז מה היו עושים? היו באים להתפלל, אחרי שמסיימים את התפילה, כל אחד יש לו איזו בקשה אישית, לא קורא אותה באמצע העמידה, יש כאלה היום, הוא מעריך בעמידה, אומר, אני יש לי מלא בקשות. זה טעות, סתם טיפשות. ואחד עומד מהשני, להעריך בעמידה, לא נכון. מתי היו מבקשים? היו עומדים ליד ארון הקודש, מצמידים פניהם להיכל ומבקשים מה שהוא מבקש, פרנסה, שלום בית, ילדים, נישואים, כל מה שצריך. הכל היו מבקשים, מתי? אחרי עלינו לשבח. מה יש? למה? רבנו ארי כתב, זה מעשה לא הוא, זוהר מפורש. הזוהר אומר, כאשר אתה מתפלל עם שחרית, עם מנחה, עם ערבית, תפתחים שערי השמיים. ואז, כשאמרת עלינו לשבח, עדיין השערים פתוחים, והמקטרגים ברחו, לא יכולים לקטרג עליך. וזה הזמן שאתה תעמוד אחרי התפילה ותבקש מהקדוש ברוך הוא. אז איפה הוא מבקש? את הכנסת, ליד ארון הקודש. שם נמצאים ספרי תורה, עומד לידם, לא משנה שיש מחיצות באמצע, ומבקש מהשם יתברך שירחם עליו. זה אינה חינמל. כך כתב רבנו ארי באמת. אבל לא אמר שצריך לקרוא את התהילים אחרי התפילה. אדרבה, ראינו כעת שטוב להגיד תהילים קודם התפילה. למה? כדי שהמקטרגים לא יעבור לקטרג. אחר כך הם יקטרגו על התפילה, אז מה עשינו? לא עשינו כלום. זאת ועוד, בפרט אדם יודע שיש בידו איזה אבונות. מי יודע? גזל, ביטול תורה, לשון הרע, דברים בטלים. בלי סוף, דיבר דיבור חול בבית הכנסת, 40 יום תפילתו לא נשמעת. אז מה עשינו? אז צריך כפרה. אז הוא אומר לך, תבוא, תקרא תהילים קודם, כמה שאתה יכול. ואתה על ידי זה מזמר עריצים, מכריד את הקוצים. כל המקטרגים האלה שבאים עליך, לקטרג עליך, אתה מחלה אותם. זה עניין גדול. אז זה מעלתו גדולה. לכן, יזהר האדם, מה רוצה? עד איזה שעה מותר להגיד תהילים? עד איזה שעה מתי? ביום. ביום? מתי שאתה רוצה ביום? מה? בלילה. תגיד בלילה. אז תגיד מההתחלה בלילה. בלילה. בלילה לא אומרים תהילים. למה? מקרא בלילה לא אומרים. אם כי יש מי שאומר שזה נקרא התפילה, אבל אנחנו הספרדים לא נהגנו להגיד תהילים. נהגנו לא לומר. יותר נכון. לא אומרים תהילים בלילה. רק לילדים ונשים.
רק ילדים ונשים יגידו תהילים, או גם עמי הארץ, שאין להם מה ללמוד, אז ישבו בטלים, ידברו דברים בטלים, שב יראה כל מיני מראות אסורות במכשירים הטמאים, אז יקרא תהילים. אבל מי שיש לו בידו לקרוא הלכה, מוסר, זוהר, משנה, גמרא, מדרשים, יקרא בלילה, תורה שבעל פה, בלילה, זה הזמן שלה. תורה שבכתב ביום, תורה שבעל פה, בלילה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כן, מה רצית? איך שירצה, יכול, איפה שנוח לו, העיקר שיתפלל מעלם. השם שומע בכל מקום. הוא יכול לעמוד גם ליד הדלת, תבקש. איפה שיבקש. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. מלוא כל הארץ כבודו. אין שום בעיה. אה, כן. לא שומע אותך, מה אמרת? שיוקח אחריות, מה? אבל כבר רבנו יעקב בעל התורים ענה על השאלה שלך. רבי יעקב בעל התורים כתב שאם אתה תסרב להיות חזן או תסרב להיות תוקע ויבוא אחד אחר, לא עליכם, נכה בשכל, נכה בראש, נכה במעשים שלו, עקום והבאתם גזול את העברת, את הפיסח ואת העיוור, בר מינן, הילדים שלו איפה לומדים, באיזה אסכול, השקלות מררות, למה? ואשתו איך הולכת, לאן נוסעת, מי החברות שלה, והוא מה עושה כל היום? אז יעלה אחד כזה, אוי ואבוי, אוי לציבור שהולכים אחריו. אז לכן צריך האדם לעשות חשבון. אם יש שם תלמיד חכם בבית הכנסת שקולו ערב ורגיל להתפלל, אז הוא יגיד לחכם. אבל אם איזה סיבה החכם לא יכול, או זה ששומר מצוות לא יכול, אז סעלה אתה, אדרבה, מקום שאין איש, השתדל להיות איש. הנה, ראית? כולם ענו במקומי. לכן, מכאן ועלה תהיה גיבור קארי. אדרבה, תציל את הציבור, שתעלה אתה, אל תגיד אני לא ראוי, אני לא ראוי. זה לא נכון, זה ענווה פסולה נקרא, שזה תוארים בהלכה, או חסידות ששתות, או ענווה פסולה וכדומה. בסדר? אז מהיום והלאה אתה מקבל. בסדר, דוד? סיכם, בוא. תראה איזה יופי, קריע את העולם כולו לקו זכות. איפה מהעות כפיים? אני לא צוחק, תאמין, לא הייתי עושה את זה בבית הכנסת. תדע, כשאדם מקבל עליו איזה מצווה, מכריע את העולם כולו לקו זכות. נגיע לזה בעזרת השמות. אז כותב עוד, אז אם כן ראינו מה שכתב הרב בית יעקב בשם רבנו הארי, זה לא מדויק. למה לא היה להם כתבי רבנו הארי המפורשים אצלם, ולכן כתב מה שכתב. עוד, יש לנו שם, כתב רבנו בהי, רבנו בהי בפרשת ועירה, שם כותב על עינן הקולות של השופרות ומה עושה כל השופר. אומר רבנו בהי דברים מבהילים. אומר שים לב שכאשר היה הברד, ירד ברד, כתוב שמה ורב מהיות קולות אלוהים הוא ברד. אמר בקולות, אמר שם אלוקים. למה אמר שם אלוקים? אלוקים זה דין. ואחר כך, הוא אומר לו אחרי זה, התפלל אל השם, ורב מהיות קולות וברק. התפלל אל השם, הוויה. אומר, אלא, שירד עליהם הברד, אז מה? ירד בזעף. ירד מצד שם אלוקים, מצד מידת הדין. ולכן גם אנחנו ככה אומרים ב... לפני תקיעת שופר, מה אומרים, איזה פסוק? עלה אלוהים בתרועה, אדוני בקול שופר. הפסוק הזה צריך ביאור.
אתה אומר על האלוקים בתרועה. וההמשך, הוויה בכל שופר, הוויה זה רחמים. כך הגמרא בשבת אומרת, באלוהים מהלל דבר, באדוני יהלל דבר. למה שינה? אומרת הגמרא, אמר דוד, גם כשהקדוש ברוך הוא מתנהג איתו במידת אלוקים, אני מהלל אותו. גם כשהוא מתנהג איתו במידת הוויה, אני מהלל אותו. בין במידת הדין, בין במידת הרחמים. באלוהים מהלל דבר, בהשם מהלל דבר. זאת אומרת, חבוד, איפה הוא? שיכנס, תיכנס. אז אומר, ואלוהים מהלל דבר. אומר גם כאן, כשהיה קולות וברק וברד, מה היה? קולות אלוקים. זה היה מצד שם אלוקים, דין. היה דין. ולכן כתבה הגמרא שם בברכות, למה באו רעמים? כשיש גשם חזק, פתאום יש רעמים. אז הם, אלה, תשאל אותם, איך קוראים להם? לא, אלה, כן, שהם מדברים איתך על שקעים, משקעים, ברומטרים וכדומה, כל מיני מילים היום של בית מרקחת, מה אתה? אתה עדיין נשארת כמו פעם. אז שמה הוא אומר לך שיש, כן, ויש חשמל נושא, הם רוצים כל היום לדעת איך לספוג את החשמל שיש בעננים, זה יכול להחיות ערים שלמות, מדינות שלמות, אם אתה מנצל את החשמל הזה. אבל זה חשמל בקו מתח גבוה מאוד מאוד. אז צריך לקלוט את זה. יש קולט קליה רעם, מה שכתוב בגמרא, במשנה. אז הוא אומר, הרעם הזה, אבל הגמרא לא אומרת. הגמרא אומרת, מה הסיבה של הרעם? פשוט. לפשט הקמימות שבלב. כשאדם שומע רעם, אבל פתאומי, ככה, חזק, לפעמים הוא רואה את הברק, אז הוא מתכונן. לפעמים הוא לא ראה את הברק, פתאום הוא שומע את הרעם, ורעם חזק מאוד, פתאום הוא נבהל כולו ועומד, מתאבן, עומד מול הקדוש ברוך הוא. ואז הוא מרגיש, מה מברכים? שכוחו גבורתו מלא עולם. רואה כמה גודלו וגובהו של הקדוש ברוך הוא, כמה הוא שליט בעליונים ובתחתונים, איזה כוח יש לו. כך יהיה בקרוב בעזרת השם, שיבוא משיח, וואו, מה שהוא יעשה. יוריד עליהם, כתוב על רומא, איפה שהחריבו בית המקדש. תגיד ליהודים שיברחו משם. שם הוא אומר, עתיד להוריד עליהם את אבני אל גב איש, אבנים שירדו על גב איש, ועדיין הם נמצאים ברקיע, מחכים להוראה לרדת. ואז הם יורדים עם קולות וברקים ואש גדולה. אומר אותו הדבר כל השופר. עלה אלוהים בתרועה, יש דין, אז ביום ראש השנה בבוקר, קודם שתקענו בשופר, יש דין קשה מאוד. למה זה דומה? אומר, זה דומה לאדם שיש לו המון המון צער, והוא לא יכול, הוא לא הוציא את הצער החוצה. אבל פתאום הוא הלך אצל איזה חכם, או איזה רב גדול הוא פגש, או נגיד הגיע ביום ראש השנה לבית הכנסת, ועמד מול ארון הקודש, ופתאום התפרץ מבפנים כל הצער שלו יצא החוצה. איזה בכיות הוא בוכה, איזה בכי תמרורים, איזה יללות הוא משמיע. מה קרה? עכשיו הוא מתפרק ושופך את ליבו. תפילה להעניק יעטוף, ולפני אדוני ישפוך שיחו. אז הוא צועק לקדוש ברוך הוא, תציל אותי, אני בצער. אז הנה, אז זה עלה אלוהים בתרועה, לפני שהוא נושע, לפני שהיה קולות השופר, היה שם אלוקים, אז הוא היה עצור, הוא לא יכל להביע את הצער, אפילו לדבר, להגיד, הוא לא יכל. כמו אצל אהרון, וידום אהרון, קיבל שכר על השתיקה. אבל כשהקול של השופר עולה,
ואז האדם הכל מתפרץ מהשופר ויוצא החוצה. מה הוא עושה? הוא את כל המקטרגים מפזר, מגרש אותם. זה שגיע אותי החוט הזה. מי שם את החוטים האלה? מה אני... בית חרושת טקסטיל. אז הוא... תגיד להם שיקשרו את זה, לא ישימו לי את זה פה. כל רגע זה מסתבך לי באצבעות. אז הבנת? אז אומר השם בכל שופר. אחרי שנהיה כל שופר, נהיה הוויה. היה בהתחלה שם אלוקים. וזה סוד הפסוק, אומר הרשש. מן המצר קראתיה, ענני במרחביה. זה מתקיים בשעת התקיעות. התוקע, איפה הוא תוקע? במקום הצר של השופר. אז מדרך המקום הצר יוצא הכל, והוא מתחנן לשם יתברך. אחר כך, מאיפה יוצא הכל החוצה? מהמקום הרחב. אז ענני במרחביה. כן, זה העניין של השופר והקולות שאדם מתפלל. אז נחזור לדברי רבנו בחי, מה שאומר רבנו בחי. אומר מיד ועוד קולות אלוקים וברד. מה שהגמרא בברכות נוטט אומרת, למה יש רעמים לשבר הקמימות שבלב? בלב יש מחשבות אבן, מחשבות רעות. בא קול השופר, מרפא אותך. מוציא ממך את כל המחשבות האלה. ואז הוא אומר, הקולות האלה מונעים. כך גם התשובה. אומר רבנו, מה היא האדם ששב בתשובה? אז אומר, אוזן הפושע, קורא לו הפושע, שומעת בקול השם. עד היום הוא שמע בקול יצר הרע. אבל עכשיו שהוא שומע את קול השופר, הוא שומע את קול השם קורא אליו. אוזן הפושע שמעת בקול השם. ואז מיד מנקה את המקום לחלוטין. עכשיו הרב אבני נזר עליו השלום, גאון גדול, אבל היה אדמור מסחצ'וב, כך קראו לו. אז זו אבני נזר כותב בספרו, שם כותב אבני נזר, כותב שאם אדם מתפלל עם הציבור, ידוע שבתפילת מוסף, למדנו, כך למדנו שבוע שעבר, שבתפילת מוסף צריך להתפלל על סדר ברכות ושם אנחנו תוקעים. אז גם בלחש, גם בחזרה, יש שלוש הפסקות, נכון? יש לנו בהתחלה מלכיות, 10 פסוקים של מלכיות, ותוקעים 10 קולות, הר ממשיכים לקרוא 10 פסוקים של זיכרונות, אתה זוכר מעשה העולם, פוקד כול לצורי קדם, לפניך נגלו כל תעלומות, ואז מזכיר ויזכור אליהם את נוח, ואת כל החיה אשר איתו בטבע, וכן ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב, וכן, ויזכור להם בריתו, וינחם כרוב חסדיו. ממשיך וקורא את כל הזיכרונות, 10 פסוקים של זיכרונות, ותוקע. אחר כך עוד פעם יש הפסקות, קורא, אתה נגלית בענן כבודיך על עם קודשך לדבר עמהם. לשמיים ישמעתם קוליך, ודיברות קודשך מלהבות אש, בקולות וברקים. עליהם הופעת, תתעוררו. למה קולות וברקים? כי ישנו במתן תורה. אז הקדוש ברוך הוא הביא קולות וברקים והעיר את כולם. הלו, הלו, המשיח מגיע. הוא הגיע כבר לגשר המתרים. הוא עוד ישן. גשר המתרים הוא נמצא. לא, סליחה, הוא הגיע מיריחו. כן. מכל הצדדים. זאת אומרת, אז בקולות וברקים עליהם הופעת, ואז אנחנו קוראים שופר, שנאמר, והיא קול השופר, הולך לחזק מאוד, משה ידבר והאלוהים יעננו בקול. אנחנו אומרים, הללויה עלו אל בקודשו, ותקע השופר, ועוד, שמה, 10 של שופרות.
אומר היעשה אדם, הוא כיוון בתפילה, ושכח את עצמו, התחיל לכוון בתפילה, וראה איזה מצב לא טוב אנחנו נמצאים, והמשיך להתפלל. בינתיים השליח ציבור עבר והגיע לתקיעות, והתוקע מתחיל לתקוע. מה אתה עושה? עוצר באמצע, לא משנה איפה אתה נמצא, אפילו אתה לא נמצא איתו. אתה פספסת את המקום, אתה יותר לאט, הוא הלך יותר מהר. ואפילו גמר, הוא גמר את העמידה ואתה עדיין באמצע העמידה. תמשיך להתפלל. ואתה בשעה שהוא תוקע, תעצור, תשמע את התקיעות. כותב יותר מזה אבני נזר, כותב שהיה איזה חכם אחד גדול, שהיה מעריך מאוד בתפילת העמידה, ואפילו בחזרת השעץ, היה חזן חוזר חזרת השעץ, הוא עדיין עומד עמידה. והיה מגיע החזן חזרת השעץ, הקולות הראשונות, הוא היה מפסיק ושומע, ממשיך, אחר כך ממשיך עוד פעם. וכך היה גומר עם החזן. אז תהיה לך כמה עריכות היה, תפילת מוסף היה לוקחת. אומר האם זה מועיל או לא מועיל. יש ויכוח בין הפוסקים בזה. מאיפה יש ראיה? שהיה מהתוספות. תוספות גם במסכת ברכות. מסכת ברכות, שם הגמרא אומרת שכל אותם שנים שבלעם הרשע, כל אותם חודשים, הרבה חודשים הוא היה עם בלק וחשב לקלל את ישראל, הקדוש ברוך הוא לא זעם. לכן הוא אומר, מה יקוב? לא כבועל. ומה יזעום? לא זעם אדוני. מה זה? יש, הגמרא אומרת שפעם ביום, כרגע כממרא, כמה לקח לי להגיד רגע, זה הזמן הזה, הקדוש ברוך הוא כועס. שנאמר, ואל זועם בכל יום. באותם ימים שבלעם היה, כל אותם הימים, אולי למעלה מ-50 יום, הקדוש ברוך הוא לא כעס בכלל. מקשים התוספות עם תומר, מה היה יכול בלעם מחשמו להגיד ברגע הזה? זה כולו רגע אחד. מה היה יכול להגיד? אז תרצו תירוץ ראשון, היה אומר כלם. מיד, היה רואה מתי הזמן, אומר כלם, ואז חס ושלום, חלילה וחס, שלא היה מתקיים. תירוץ שני תרצו, שהיה מתחיל לקלל מתי שזמן הזעם. וכיוון שהוא התחיל בזמן הזעם, הוא יכול להמשיך הלאה גם אחר כך, וזה יכול להתקיים. ולכן הקדוש ברוך הוא לא זעם שם בכלל. זה התירוץ השני, והוא קשה מאוד. אומר אבני נזר, תזכור, שגדולה מידה טובה ממידת פורענות, אלף אלפים, פי כמה וכמה מידה טובה שמשלם מאשר פורענות. אז אם בפורענות כך, זאת אומרת שאדם התחיל להתפלל. נגיד, לא אדם, זה נורמלי, שהוא מקלל, התחיל לקלל בזמן זעם, והזעם, אם היה בלעם חס ושלום, יקלה בזמן זעם, והיה ממשיך, ולא מפסיק, כל הזמן ממשיך, אז היה, זה מועיל, למה? זה נחשב המשך זמן הזעם. כל שכן וכל שכן, אומר אבני נזר, שאם אדם מתחיל להתפלל בשעת רצון, ואפילו ששעת הרצון עברה, אתה ממשיך את התפילה, זה נחשב שאתה מתפלל בשעת רצון. לפי דבריו, למשל, בנצח המער, בשאלו, כתב אבו דרם להגיד למנסה המגינות בצורת המנורה, בצורת, בנצח המה. והרבה שואלים, מתי אפשר בנצח המה? הרי בנצח המה אנחנו עומדים ואומרים עמידה. ברוך אתה השם. מה? אבו דרם, רבי דוד אבו דרם, כותב שלקרוא למנסה המגינות בצורת המנורה, יש עניין גדול לאומרה כל בוקר בנצח המה. אז שאלו, הרבה שואלים, הרב תסביר מה זה. אז אני הסברתי להם, אני הקטן הסברתי להם, שהכוונה בסיום העמידה.
שסיימת תפילת נצח המעש. מאיפה הראיה? הנה הראיה. כיוון שאתה התחלת להתפלל בשעת רצון בנצח המה, אז כל התפילה שלך נחשבת בנצח המה. ולכן כתב רבי דוד אבו דרם, שאתה תגיד בסוף העמידה, את הלמנצח מנגינות בצורת המנורה, וזה יועיל שזה נקרא שעת רצון. אומר אותו הדבר, כאן התוקע בשעת תפילת מוסף, כותב אבני נזר. הוא תקע בזמן, והוא תקע בעשר מלכויות. ואתה לא נמצא שם, אתה נמצא הרבה לפני. זה נחשב שעת רצון, זה נחשב שעת מלכויות, ואתה יכול להמליך את השם, תמשיך להתפלל. ואחר כך שהוא יעצור בתחנה השנייה, מה יש בתחנה השנייה? מה יש שם? זיכרונות. עשר זיכרונות. גם כן אתה עוצר, ואתה באמצע העמידה, באמצע מקום אחר בכלל, לא שם. מועיל. ואחר כך עוד פעם הוא עוצר בשופרות, אתה שותק ואתה שומע, זה נחשב לך שכן, שאתה ממשיך את אותו אור. והוא מביא ראיה גם רבנו ארי. רבנו ארי באמת כך כתב, ולא רק רבנו ארי, הזוהר בעצמו כותב את זה. שאחרי התפילה יש לנו שלוש שעות, יש הערה של התפילה אחרי כן. מאיפה הראיה? דוגמה, יש בראש חודש, ידוע שאנחנו מסירים את התפילין, מתי? במוסף, נכון? מסירים את התפילין במוסף. מה הדין? מי שהתפלל מוסף והוציא את התפילין. עכשיו, אחרי מוסף הוא רוצה להניח תפילין, בא הרשע שאומר, לא, סטופ. למה? הוא אומר, עד חצות היום, זה עדיין האור של מוסף ממשיך. אז אתה לא רשאי להניח תפילין בראש חודש רק אחר חצות היום. אלא אם כן, מה שהנחת קודם זה בסדר. אבל עכשיו אתה רוצה להניח? לא. למה? זה נמשך אותה הערה. אז כך כותב הזוהר, כך כותב גם רבנו ארי, וכך כותב אבני נזר. שאם אתה התחלת בזמן רצון, ואתה ממשיך את התפילה, כל עוד אתה לא סיימת את התפילה, התפילה שלך עדיין בתוך המסגרת של שעת רצון. ולפי זה, משם הוא לימד זכות על אותם שמעריכים בתפילה, ולפעמים עובר זמן התפילה והוא עדיין בתפילה. איך הוא עושה את זה? אז יש מקום לזה. לא שנגיד שלך תחילה יעשה כך. זה מדובר באנשים חלשים. או, הוא אומר מי שעולה לא עליכם. חולה וחלש. הוא לא יכול להגיד כל תפילת העמידה, ובאמצע תפילת העמידה הוא נפל למשכב, ושכב במיטה, ואפילו נרדם, ופתאום הוא התעורר, והוא ממשיך את התפילה. תן לו להמשיך. אפילו שעבר זמן תפילה. נהיה כבר שקיעה. אבל כיוון שהוא התחיל את התפילה בשעה שהיה זמן תפילה, והיה כן שעת רצון, הוא יכול להמשיך. אבל בתנאי שהתחיל, לא שיתחיל אחרי. זה הסוד, זה החידוש של אבני נזר. אבל הרי אם מתפלל ועבר, אז מה שכדי זה יכול להתפלל אותה? מה הוא מתפלל? אדם מה מתפלל, הרב אמר כרגע הוא נרדם. כמה זמן נרדם? מתי יכול לחזור לתפילה? לא יתחיל לראש? אתה לכאורה צודק שהיה הפסק כאן, אבל זה אנוס, חולה. מדובר בחולה, לא מדובר באחד ש... איבד את ההכרה. והוא חוזר להכרה והוא ממשיך איפה שהוא עצר. לאכול מה? מה תיקון חצות? הוא התחיל תיקון חצות בזמן, ואתה אומר שהוא המשיך את התיקון חצות. הנה חינם. לפי אבני נזר, זה תופס, כן, כן. אז אם כן, יוצא איפה שזה מעלתו גדולה מאוד, אז זה מה שכתבו התוספות, וכל זה הרי היה מהתוספות, שאמרו שמה בבלעם שהתחיל את הכללה בשעת זעם, והיא נמשכת חלילה גם אחרי זה. מה עשה הקדוש ברוך הוא כדי לעצור אותו? לא זעם. אבל במידה טובה אנחנו למדנו מכאן
הרווחנו דבר יפה מבלעם, יימח שמו ושם אמו, שאתה יכול להתחיל בשעת רצון, וזה ממשיך, זה ממשיך. עכשיו עוד, יש לנו מלך במשפט יעמיד ארץ. נראה שלא הספקנו היום, אפילו לא מחצית, אז מחר בלי נדר. מלך במשפט יעמיד ארץ, למה אומר שמה? למה מלך במשפט יעמיד? איך אנחנו אומרים? היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט. למה תגיד יעמיד במשפט? היום ישפוט. מה זה יעמיד? את מי הוא מעמיד? אותנו. אבל למה צריך להגיד יעמיד? היום הרת עולם, היום אבל היה צריך לומר, היום ישפוט, ומספיק. למה צריך להגיד, יעמיד במשפט? אז ראיתי שהמפרשים שאלו את זה, ותרצו לפי התורי זהב. תורי זהב בסימן קוף י' ח' בהלכות תפילה, שם כתב לגבי המלך המשפט. מכאן זה מלמד אותנו, עוד מעט עשרת ימי תשובה קרובים, וזה מצוי. הוויכוח הישן נושן בין מרן להרמה, שאם לשכח לומר המלך המשפט, אלא אמר מלך אוהב צדקה ומשפט, דעת מרן צריך לחזור. אפילו הגיע לסוף התפילה. אבל דעת הרמה, כיוון שהזכיר מלך, לא יחזור. אז אומר, התורה זהב ניסה כאן לכתוב כדעת מרן, אפילו שהוא היה מחכמי אשכנז, גדולי המפרשים של אשכנז, כותב למה? כיוון שהמלך המשפט פירושו ימים קבועים יש למשפט, הוא הביא משל, משל מדהים. הוא אומר, תאר לך, יש עיר, יש שם בית דין, בית דין של אנשים מכובדים, תלמידי חכמים גדולים, שכולם שרים למרותם ורועדים מהם. הבית דין הזה, נגיד שני וחמישי, הוא כל יום שני וחמישי הוא קובע, יושב בבית דין, יושבים בבית דין. ואז הם דנים את האדם. דנים את האדם, עכשיו לפעמים קורה, אז מישהו שואל, ביום רביעי אין דיון? לא. וביום ראשון, ואם יש משהו דחוף, או נגיד עניין שמצריך כמה ימים דיונים, אז לפעמים יש ישיבות שלא מן המניין. שמושיבים בית דין גם לאורך כל ימי השבוע. אז יש תקדים לזה. זאת אומרת, אנחנו רואים בעולם הזה שיש תקדים לזה. כך כותב התורה זהב. שאפשר להעמיד לכמה ימים עוד, כי יש סיבה מיוחדת, אז עושים ימים נוספים על הימים הקבועים. אומר גם כאן אותו דבר. האמת שיש ימים מיוחדים למשפט, ואני לא לחינם תפסתי שני וחמישי, כך כתוב בפוסקים, למה בשני וחמישי אנחנו מוסיפים בתחנונים ואומרים אל מלך ואומרים והוא רחום וכל הפסוקים האלה, כיוון שהם ימי דין, ואנחנו קוראים בהם בתורה גם, מוסיפים בהם עבודת השם, כי צריך להוסיף בימים האלה, כי יש בהם דין. אז זה עניין גדול, וגם הבתי דין היו יושבים לדון בשני וחמישי. אז אומר, אבל בעשרת ימי תשובה, כיוון שיש דין כבד, דין קבוע, אז כל העשרת ימי תשובה, כל ה-240 שעות האלה, של כל העשרה ימים, 10 × 24, הם דנים בדין של מעלה, וגם הקדוש ברוך הוא דן. אומר, עכשיו מובן למה, אם דילג המלך המשפט, כי זה המלך, זה המלכות שלו וזה המשפט, כך אומר התורה זהב. אז אני צריך לחזור, אם אמרת המלך אוהב צדקה ומשפט, תחזור ותאמר המלך המשפט, ולא מלך אוהב צדקה ומשפט, כי היום דנים את כולם, וכל הימים האלה דנים את כולם, כל העשרת ימי תשובה. אז אכן אמר יעמיד במשפט, מה זה יעמיד? זה לא יום שדנים בדרך כלל, דנים רק בשני וחמישי, אבל כאן, כיוון שזה עשרת ימי תשובה, יש דיון כל העשרת ימי תשובה.
זה כותב הרב תורי זהב עליו השלום. אחר כך מביא עוד, ולכן כשיש סיבה מיוחדת, אז אנחנו רואים שכן דנים, ולכן אמר, אתה תעמוד, ולכן אמר, אם כבנים, אם כעבדים, מה ההבדל ביניהם? בנים, הזוהר הקדוש פירש, כך פירש רבי שמעון בר יוחאי, יש עובד את השם כמו בן, מה זה בן? בן, אם משרת את אבא שלו, הולך לעשות לאבא שלו איזה שירות, הולך לבנק, הולך לשלם לו מיסים, הולך לקנות לו חליפה, הולך לקנות לו מה שהוא צריך, מלביש אותו, מנעיל אותו, הוא לא מצפה לגמול ולשכר. לא, אבא, אתה אבא שלי, אני עושה בשבילך, הכל. אבל, אז זה גם אדם עובד את השם מאהבה, והוא לא מצפה לקבל שכר. אני אוהב את השם, ואני עושה לו למה שהוא אבא שלי. אבל יש עובד את השם, מסכן, הוא איש פשוט, הוא לא מבין, הוא עובד את השם בשביל עבדים, מה עבדים? נגיד, יש לו ילדים, והוא מפחד שיקרה להם משהו, שלא יהיו חולים, או יש לו ממון, והוא מפחד שיבואו גנבים ויגנבו לו את הכסף, אז מה הוא עושה? הוא הולך לבית הכנסת, והוא תורם כסף, והוא מתפלל, והוא עושה כל זה בשביל שהוא מצפה לקבל שכר, לקבל הגנה על עצמו. אז זה נקרא עבד. אותו הדבר הוא בא בימים נוראים ומתפלל בית הכנסת. למה הוא מתפלל? ואתה רואה שהוא שופך גם הרבה ממון לצדקה, בשביל שהוא יחיה השנה, שלא יקרה לו איזה אסון, שלא יקרה לו איזה משהו. אז זה אם כבנים, אם כעבדים. הוא אומר, אבל יש פה עוד פירוש, זה לפי הפשט. אבל לפי הדרש, תשמע איזה חידוש הוא כותב. אומר, לפי הדרש, ראיתי שהרב ציצי לעזר הביא את זה בשם ראשונים, את הפירוש הזה. כותב, שלפי הדרש, אז אנחנו, הקדוש ברוך הוא, נגיד אם המלך ראה מהחלון של הארמון שלו, מישהו תפס את הבן שלו והתחיל להקות אותו, מיד המלך מה עושה? רץ בעצמו וקורא לשוטרים שלו והולכים ומקים את אלה שמקים את הבן שלו, בלי לשאול שאלות. הבן אשם, לא אשם, זה בן שלי, אני מציל אותו. ולוקח אותם, שם אותם בתעשורים, שובר להם את הידיים ואת הרגליים. אבל אם המלך ראה את העבד שלו, אחד מהעבדים, מהעובדים אצלו בארמון, שמקים אותו, מרביצים, יש קטטה, אז הוא לא מתערב, הוא שולח להתערב, ושואלים, מה קרה? מה הוא עשה? למה? עושה חקירה. למה אצל הבן לא עשית חקירה? כי זה הבן שלו. בן שלו צודק תמיד. אבל עבד, זה כבר בעיה אחרת. אומר, זה ההבדל. אם אתה עובד את השם בתור בן, שאתה לא מצפה לשכר, וגם אם אתה אין לך שכר, אתה עובד אותו וממשיך לאהוב אותו, והוא מנסה אותך, אז אתה בן. אז הוא מציל אותך בכל מהיר. אבל אם האדם עובד את השם בתור עבד, והוא מצפה לקבל שכר, זה כבר הוא בבעיה, שאם יש מקטרגים או באים עליו איסורים, אז למה שהקדוש ברוך הוא יציל אותו? בוא נבדוק, נפתח את הפנקסים ונראה. לכן אנחנו אומרים, אם כבנים, אם כעבדים. אומר, ולכן אם כבנים, רחמנו כרחם אב על בנים שבה, הוא לא מברר מה, למה, ישר הוא מציל אותך. אבל אם כעבדים, איננו לך תלויות, עד שתחוננו ועושה משפט ביום כיפור, ועד תוציא לאור משפטנו קדוש. אומר, זה הסוד של הבנים. ולפי זה אומר, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם. אין לי שעון, הגיע הזמן? אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם. שיש, הוא אמר, יש שתי מדרגות, זה חידוש נפלא מאוד. יש מדרגה של יראי שמיים, ויש מדרגה של יראי חטא. הוא אומר, בימים האלה של אלול, ושל עשרת ימי תשובה, אנחנו במדרגה של יראי שמיים. למה?
אנחנו יודעים שפותחים את הפנקסים למעלה ודנים את האדם. אז אנחנו מפחדים ממה? מפחדים מהדין בשמיים. אז אנחנו נקראים בגדר ירא שמיים. אבל בשאר ימות השנה, נגיד יצא יום כיפור, מה אנחנו קוראים? לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב יניך, כי כבר רצה אלוהים את מעשיך. ובחג הסוכות, אוהו, הולכים עושים תזמורות וטיולים, ושמחת בית השואבה, ושמחת תורה, מה לא עוד, וואי וואי, ואחרי זה יש, אין מימונה, אבל יש חגים של הקורדים, ושל הטונסים, ושל לא יודע מה, מחפשים. מחפשים איפה ללכת, בגבעות, ביערות, ובאוהלים, וכולי, וכן על זה הדרך. אומר, אז זה ירא חטא. שם הוא מפחד שהוא לא יעשה חטא. אבל לא ירא שמיים. ירא שמיים זה עכשיו. למה? כי עכשיו אנחנו יראים מהשמיים שהם דדים, ופותחים את החשבונות. אז אנחנו מפחדים. מה יהיה? מה יהיה עם הדין? אבל אחרי יום הכיפורים, שאר ימות השנה, זה נקרא ירא חטא. אבל אדם צריך להיות תמיד ירא שמיים, כמו שהגמרא אמרה. זה כבר בהמשך, בלי נדר, מחר, לעולה שאדם יראה אדם עצמו והעולם כולו, מחצה עוונות ומחצה זכויות. יזכה לעשות מצוות ולהפוך הכל לקו זכות. עזכו ואמצו. Exactly.